די-ג'יי אלדד הצליח להתקבל בצבא לקורס טייס. הוא הודח אחרי שהמפקד שאל אותו האם זה ברור, ואלדד ענה, כן, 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 לא. היי, אתם איתנו על ערב כן, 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 לא, שידור חי לכל חי! התוכנית ששמה אפילו את הקנגרו בכיס הקטן. בואו נצא לדרך עם משהו קצת לא רלוונטי. הלו? לא, זה לא רלוונטי. הסיפור החם. טיגריס בוץ, כוכב הסרט בדרך לחתונה שוחטים איזה זברה, קיבל מתנה מקורית במיוחד, חוג צלילה. איזה כיף לו. אינסטוש. אבי הקוף מהסדרה הבורר פותח בקרר דוגמנות מפתיעה. קוף טוב, הכל טוב. אאוץ' על הדוגמן. רכילות. היום יש למרווה רכילאית סיפור שיגרום לשיער שלכם לסמור. אני אגב כבר סמור. מרווה, את איתנו? וואו. וואו. מרווה, איזה סיפור מסמר שיער. שנייה, שנייה, תני לי להירגע מהסיפור. תודה מרווה, עד כאן ערב, כן, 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 לא. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשידור חי לכל חי, עם וידוי בלעדי של הדוד משה שטוען, מעולם לא הייתה לי פרה. צ'או.